לוויתני ענק במים הקפואים של נורווגיה, והנה הוא כאן פושר ואדום לחיים כדי לספר, אהלן. כן, חם פה. חם פה, לגמרי. איך אתה מגיע לשום מקום נורווגיה ושוחה עם לוויתני? אני מדריך טיולי שנרקול וצידה בחברת ווילד דייב, ואנחנו מחפשים את תופעות הטבע המיוחדות האלה, והמקום הכי טוב שבו אפשר ממש להתקרב ללוויתנים כאלה, זה דווקא בנורווגיה ודווקא בחורף. יש קיץ בנורווגיה? יש קיץ מדהים בנורווגיה, עם אור שמש של כמעט 20 שעות אפילו בחלק הצפוני, אבל עכשיו זה הפוך, יש שם אור של משהו כמו שעתיים בלבד, צריכים לנצל את הזמן הזה בשביל למצוא את להקות דגים, כמו שאתם רואים בסרטון. על איזה קווי רוחב מדובר באזורים הללו? בערך 62. אז זה כמעט חוג הקוטב. זה חוג הקוטב הארקטי, כן, זה כבר חוג הקוטב הצפוני, בגלל זה התנאים כאלה, תנאי אור מאוד קשה, והפיורדים הצפוניים הם ממש פתוחים אל הקוטב. אני רוצה שנייה שנתמקד בווידאו שאנחנו רואים כרגע על המסך, בעצם אתה מצלם, העינית של המצלמה מחוברת אליך? אני מחזיק אותה ביד, אני רואה במסך מה קורה. יואו. טוב, זה כבר צילומים ממקומות קצת יותר נחמדים, טרופיים. אוקיי. ומה שראינו קודם בסרטון, התמזל מזלנו, ובמהלך הטיול נקלענו למצב שבו מצאנו להקה של הרינג, זה דגי הרינג. מאוד טעימים. מוקפים. נועה. על הסוף. כן, מוקפים בלהקה של, בעצם הם דולפינים, האורקות. הם המין הכי גדול של דולפינים. אנחנו תמיד קוראים להם לוויתן קטן. קטלן, כן. והם צדו אותם. קטלן או קטלן? ווילי, נו. כן, מכנים אותם לוויתן קטלן בגלל שהם קוטלים לוויתנים אחרים. והלוויתנים האלה בכל מקום בעולם הם אוכלים מן סוג אחר של דגים או בעלי חיים. כלבי ים גם. אז הם אוכלו הרינגים? אז אלה שחיים בצפון נורווגיה אוכלים הרינג. אז למה הרינגים מסתובבים סביבם בלהקה? שיברחו מהרינגים? הרינגים נכנסים למפרצים בשביל להשריץ ביצים פעם בשנה, בדיוק בחורף, ואז האורקות למדו את זה והם עוקבים אחריהם, מחתרים אותם בבועות, קוראים במים, אפשר לשמוע אותם, קוראים ללוויתנים אחרים, לאורקות אחרות להצטרף אליהם, והם יוצרים שם כדור של דגים, ואחד אחד אוכלים אותם. בהתחלה חשבתי שזה יהיה איזו פעולה מהירה כזאת, אבל הם עושים את זה בעדינות, אפילו עושים פילה של הדג, הם מכניסים אותו לפה, קצת לועסים, ופולטים החוצה את הראש והעצמות. לא יאומן. עכשיו, אתם לרגע לא חששתם שאתם בסכנה מסוימת, כי אתם נחשבים לסוג של דג גדול, הם לא מכירים אתכם. הם לא מכירים אותנו, אבל כמו שאת רואה, הם אפילו מתוך להקת הדגים בוחרים בדיוק איזה דג לאכול. אבל אין סכנה? בשום שלב? בכל כניסה לטבע יש איזושהי סכנה, אבל אם נסתכל על המצב סטטיסטית, לקום בבוקר ולהגיע לפה היה הרבה יותר מסוכן. הבנתי, אז כאילו תשובה מוכנה יש לך על הדבר הזה, אתה תמשיך, תצוד הרפתקאות. אף פעם לא נרגיש, אם נרגיש סכנה, לא ניכנס למים, ולא נכניס את האנשים שאיתנו למים, אנחנו רוצים ליהנות מהטבע. יפה, בועז, תודה רבה, לאן היעד הבא? היעד הבא הוא ליי קוקוס. איפה זה נמצא? זה נמצא ליד קוסטה ריקה, יום וחצי הפלגה. יש שם התקהלויות של הרבה מאוד קרישי פטיש. יחד, כן. יאללה, תחזור לכאן. תביא עוד כמה חודשים, נחזור עם איזה ביט. תביא כמה לסוכות, שנוכל להרכיב את הסוכה. לפורים, פטיש לפורים. לא, לסוכות בשביל הסוכה. ביום העצמאות. ביום העצמאות. זה החג שהיה חסר לנו, זה היום. קוקוס עליי. תודה רבה, בועז. זה כיף. ביום ראשון הבא.